אור, שלום לך. וואי, האמת, היה לי כבר איזה ספיץ' בראש, אבל שמעתי אתכם מדברים על מסדרון הומניטרי, על כל מיני דברים. להורים שלי לא היה שום מסדרון הומניטרי. הם נרצחו באכזריות. הם ועוד הרבה אנשים שבסך הכל קמו בשבת בבוקר, והסיבה היחידה שהם נרצחו בגלה היא בגלל שהם יהודים. זאת הסיבה היחידה. ואתה, ירון, שישבת פה לידי ואמרת על זה שזה ייקח חודשים או שבועות, חבר'ה, אנחנו 20 שנה חיים גם תחת טילים. והתגוננו בפניהם, והממשלה בנתה לנו ממדים, והשתיקה אותנו עם so-called הטבות מס. אבל זה לא עזר להורים שלי, באותו שבת בבוקר. ואח שלי, עם תושייה רבה, זחל מתחת למיטה, ושכב 7 שעות. 7 שעות הוא שכב בתוך הדם של אמא שלי. סלחו לי שכשאתם מדברים פה על מסדרון הומניטרי, אני שום רגש לזה. לנו לא עשו את זה. כולם בימי הזיכרון אומרים לא עוד על שואה. לנו הייתה שואה. לקיבוץ כפר עזה הייתה שואה. אני מחר קוברת את ההורים שלי. הם נרצחו, מחר זה יהיה לפני 12 יום. איזה מין דבר יהודי זה, לקבור ככה באיחור. מה זה? מה זה משנה אם אני דתייה או חילונית? לא יכולה לקיים מנהג יהודי אפילו. אז כן, אין מקום להומניטריה, ואני לא שטן ואני לא מפלצת, וכשאני התגייסתי לצבא להיות חובשת קרבית, לא התגייסתי בשביל לרצוח אנשים, לבוא עם גרזנים, לשרוף אנשים חיים בבתים שלהם. אני לא יודעת כמה אנשים פה שצופים בתקשורת הבינו את מה שקרה בקיבוץ האישי שלי, ובשאר קיבוצי הדרום.